לכולם, לי קוראים עדן, והיום אני הולכת לאפר את שיר. זה הולך להיות ממש מצחיק, או יכול להיות ממש מצחיק, כי אני לא יודעת לאפר. וזהו, בואו בעצם נתחיל בסרטון. אוקיי, אז אני הולכת להשתמש עכשיו במייקאפ של מק, כפי שאתם רואים, שהוא בגוון כזה קטמטם, והוא לא מתאים לאור של שיר, ולכן אני הולכת לערבב איתו את המייקאפ הזה של מייבלין בסדרה של פיט מי בגוון 115. אני הולכת לקבע בעצם את כל הפנים עם הפודרה של ביוטי קר, ונעזרת בעזרת המברשת של ביוטי קר. באמת אני ממליצה על פודרה, כי בעצם זה מקבע לך את כל הפנים ונותן לך מראה יותר טבעי, וגם שלא יהיו לך סימנים, וזה בעצם מקבע את האיפור ועושה את העבודה מעולה. אוקיי, אז עכשיו אני הולכת להשתמש בקונסילרים האלה של אסנס כבסיס לעיניים. אוקיי, אז עכשיו אני הולכת להשתמש בפלטה הזו של אבלין שהיא לעיניים. אז עכשיו אני הולכת להשתמש בגוון השלישי. אוקיי, אז בינתיים ככה זה נראה, ועכשיו אני הולכת להשתמש בגוון השני, הגוון הוורדרד יותר, בעפעף. מחוץ לעין אני הולכת להשתמש בגוון הלבן יותר הראשון מחוץ לעין, וכפי שאתם תראו אני שמה את זה כזה בזווית חדה, כאילו כמו אייליינר, וזה בעצם עושה את זה יותר מבריק ונותן גם לאייליינר שאנחנו עומדות לשים יותר מראה. כמובן, אל תשכחו לטשטש. ועכשיו לאיילנר הזה, נשתמש באיילנר הזה של אבלין. אז אני נצמדת יותר לקו הריסים, ואני עושה את זה באמת ישר, דק, ואז אני בעצם מעלה את זה יותר, ונותנת לזה איכות.
אנחנו הולכים להשתמש במסקרה הזאת והמסקרה בעצם נותנת את האיכות לעין, היא בעצם מתקנת הכל. אם האייליינר יצא גרוע, היא בעצם מתקנת את זה בעצם. אוקיי, אז עכשיו אני הולכת להשתמש באודם הזה שהוא מפלומר והוא בגוון 8. בעצם אני משלבת את זה עם האודם. עכשיו אם אתם שמים לב, אני עוברת עם ספוגית ליד שפתיים, אז אני בעצם עוברת עם ספוגית ליד כל האיפור שעשינו בעיניים, בשפתיים. אני עוברת על כל הלכלוכים בעצם שעשינו ומתקנת אותם בעזרת המקאפ שהשתמשנו בהתחלה של מק. עכשיו אני בעצם הולכת לקבע את כל הפנים עם פליקס פלקס. אז כפי שאתם רואים, אני הוספתי לשיר כזה כחול בין העיניים. וזהו חברים, זה היה כל הסרטון. אם אהבתם את הלוק תרשמו לי, ואם לקחתם השראה תרשמו בתגובות. וזהו, ביי.